למה כאילו, מה קורה כאילו מגיל נגיד 13 ו-364 ימים, ואז המעבר ל-14, מה קורה לילדים שאז באמת אפשר לעלות על מעלה? מה קורה שם ביום הזה? אם נתקעים מתחת, נגיד ילד בן 13 וחצי, ילד בן 14, בואו נהיה רגועים, חבר'ה, אנחנו נטפל את המצב הזה. אני כבר בן 14 ל3 ימים. יש כנראה פה איזה כפתור שהוא לחצן מצוקה, שהוא גם מתקשר למוקד. זה כנראה זה. מצחיק אותי שיש שלט מחוץ למעליות בשעת שריפה, נא לא להשתמש במעלית. נראה לי שזה השלט הכי מיותר על כדור הארץ. קשה לדמיין מישהו שהבניין בוער כזה.